לי יותר מדי ללמוד, לעיין בתיאוריה, התחלתי לאכול, אחר כך, אחרי שנה, שקלתי את זה במשקל, זה היה 3 גרם. אז המיקרודוזה... בעוד 300 מטרים, פנה שמאלה באמצעות שני הנתיבים השמאליים אל 4 צפון. הרגשתי שגם גרם, לא יודע, משהו לא מסתדר. בקיצור, גם ראיתי את זה בספר של הבבא משה, בתגובות שם, שמישהו, קיצור, משהו נתן לי לחשוב על זה שם, איזה פוש קיבלתי מהספר, אני מאוד ממליץ, מי שיכול לתרגם את זה, וזה, מי שיודע לקרוא רוסית, אשריו. אז על קצה של כפית, כפית ממש, כמו על קצה של סכין נגיד. בגרמים זה יכול להיות כמו 1/4 גרם או 1/4 גרם. הופ, ומשפיע יותר חזק מהגרם. לא יודע למה, אבל הנה אני עכשיו בשלב הזה החדש, כבר כמה ימים, וזה יכול לעזור גם לכם. כל הפחות זה חסכוני יותר. אז מה אני רוצה להגיד בסיום, שמה שאני אומר, תיקחו את זה ותוסיפו על זה. אני אומר גרם, אבל הנה, אתם רואים, מסתבר שגרם זה לא קבוע. כל שכן אתם כבר יודעים שזה משתנה מאדם לאדם, זה משתנה. וגם תקופות, הכל תקופות בחיים, כן? אז יש תקופה של היכרות, יש תקופה של עבודה. תשתדלו להיות קשובים לגוף ולתוצאות השיתוף פעולה ביניכם לבין הפטריה, ולפי זה תוכלו לנווט את המינון הנכון בזמן הנכון. דרך אגב, עוד משהו, שמתי לב בספר של בבא משה, שהרבה מאוד אנשים, במקום לקחת את הגרם היבש הזה בבוקר, כמו שאני ממליץ, כמו שאני אעשה את זה, טוב לי, אבל יכול להיות שלמישהו ממכם... בעוד 3.9 קילומטרים, פני ימינה אל 9 מזרח. יש קצת, כן, יש איזה 10% בחומצה הבטנת, יש ירידה. אבל לימון, איכשהו מסיף באמת המון, הוא באמת מסיף, הוא עוזר לחומר הפעיל להיפתח. אז באמת אני שמתי לב על ידי כמה ניסיונות שלימון כן מסיף. לא סתם אומרים מסיף המון, לא המון, אבל מסיף אולי, לא יודע, 20% על אחוז, משהו כזה, 30, אולי, לא יודע, 50. אז יש הרבה אנשים שמשתמשים בזה בערב, עושים באיזה כלי כמו תרמס, או אפילו ספל כזה, אפשר לשים צלחת מעל, אז במים חמים, במים רותחים. שמים את זה, המיקרודוזן של הבוקר, שמים בערב במים רותחים, מכסים במשהו, משאירים עד הבוקר, ובבוקר שתים את זה, וזה משפיע לחלק מהאנשים, זה משפיע יותר טוב, ויותר קל להם לשתות את זה מאשר בסגנון הלקיחת כפית יבש. זהו, אז תעשו ניסויים שלכם, ובבקשה תשתפו אחרים בקבוצה, תכתבו כמה מילים,